קטן שיושב שם. הזכרנו פעם דברי הגדרה של אהבה, דברי הרמב״ם, שכותב: יפה אמר אריסטוטלס. כמובן זה לא המצאה של אריסטו, אבל הוא מסביר יפה. לפעמים כדי להסביר אפשר לקחת. רבו של אריסטו כתב ספר שלם על אהבה, מביא שם, לא זוכר, 5-6 תיאוריות מה זה אהבה. הצד השווה שבהם, אף אחת לא שווה כלום. אבל יפה אמר התלמיד אריסטוטלס. עיין שם ברמב״ם, קנה לך חבר. קנה, מה זה קנה? סוג ראשון של אהבה, זה בגלל שאדם נהנה מהשני. הוא נהנה מהבחורה כי היא נורא יפה. היא הכי יפה על פני כל כדור הארץ, מראשית הדורות עד סוף כל הדורות, וגם בכל הגלקסיה. ולכן, כאשר הוא רואה אותה, הוא מתעלף מרוב עונג. קוראים לזה ביוונית ארוס. כמובן, זו אהבה אנוכית, אגואיסטית. הוא לא אוהב אותה, הוא אוהב את עצמו. לכן הוא רוצה שהיא תהיה שלה, שלו. כמו התלמיד הזה עצוב. אמר לו רבה, רבו למד עצוב. כי אני אוהב בחורה, היא לא אוהבת אותי. כן, אז מה זה קשור? מה פרש מה זה קשור? אני אוהב אותה, היא לא אוהבת אותי. ומי מפריע לך לאהוב אותה? בגלל שהיא אוהבת אותך, אתה לא יכול לאהוב אותה? הרב, אתה לא מבין כלום באהבה. אני מבין את הכל. אתה לא אוהב אותה. אתה אוהב את עצמך. אם הייתי אוהב אותה, היית אוהב אותה, היית חושב מה אני יכול לעשות בשבילה שהיא תהיה מאושרת. כן, כן, מה אני יכול לעשות בשבילה? חפש לה שידוך נורמלי. בסדר? זה בדיחה אכזרית. אנא לא להשתמש. כמו שיש לפעמים צ'ק, מחוק, מחוק, לא לשימוש, לא לשימוש. אבל זה רק משל להסביר. יש גם כשהוא חושב עליה ומתרגש. כמו שאומרים, הטבחית מאוהבת, היא שמה מלח, היא חושבת על בעלה, וזה סופר מלוע, או היא שמה סוכר, הר של סוכר. מתרגש. קוראים לזה ביוונית פאתוס. גם זה אנוכי. אני לא אוהב את השני. אני אוהב את עצמי. אבל אני מתרגש בנוכחות השני. מדרגה ב', אני אוהב אותה בשבילי ובשבילה. אני שמח מאוד, אבל אני רוצה גם שהיא תהיה שמחה. אני שמח שהיא תהיה שמחה, שהיא שמחה. אני עמל שהיא תהיה שמחה. אני שובר את הראש כדי שהיא תהיה שמחה. אני עושה את הכל שהיא תהיה שמחה. אני ממילא שמח. אבל
גם זה לא פחות בשבילי שהיא תהיה שמחה. זה נקרא ביוונית פיליה. ובעברית חבר. עיין שם ברמב"ם. הלא היא חברתך, אשת בריתך, כורתים ברית. לפעמים אני מוותר, לפעמים היא מוותרת. שנינו דואגים שהשני יהיה שמח. גם אני בן אדם רוצה להיות שמח. גם אני רוצה לאהוב, וגם היא. בסדר. מדרגה שלישית, אני אוהב אותה בשבילה. לא בשבילי, רק בשבילה. מסודר. בשבילי, בשביל שנינו, בשבילה. בשבילי, זה רוב האנשים. תוצאה, גירושים. בשבילי ובשבילה, זה מיעוט האנשים. רק בשבילה, זה מיעוט של מיעוט. אבל למה אני אוהב אותה? מה יוצא לי מזה? שום דבר. שום דבר. אז מה אתה עושה? לשמה. מה זה לשמה? עד עכשיו לא שמעת את המילה לשמה? לשמה. לשמה. זה נקרא ביוונית אגפה. זו מילה מאוד מעניינת. שאריסטו לא דיבר עליה. איך יכול להיות? בשביל השני. עד שבאו הנוצרים ותרגמו את התנ״ך ליוונית. כי מה שלא מתורגם ליוונית לאו שמי תנ״ך. כמן דלית אדם. וכתוב שהשם אוהב אותנו. מה, איך יתרגמו השם אוהב אותנו? אוהב אותנו כי הוא נהנה מהגוף שלנו. בדיחה. הוא אוהב אותנו כי הוא מתרגש. בדיחה. הוא אוהב אותנו כי הוא נותן לנו ואנחנו נותנים לו. חצי בדיחה. חיפשו במחסן מילה יוונית בלי שימוש, אגפה, ואמרו זה אהבה שהשם אוהב אותנו. הוא לא מרוויח מזה כלום, רק כאב ראש. אוהב אותנו. כשאנחנו עובדים את השם, לא עובדים את השם, הבוחר בעם ישראל, באהבה, אהבת עולם אהבתנו, אהבה רבה. הוא אוהב אותנו. מה שאנחנו לא עושים, נשמע. אז, זה המדרגה הגבוהה. כן? זה סותר את כל התפיסה של הנוצרים. הוא דואג לנוצרי. תראו איזה אידיאליסט. הנוצרים הם טובים בדיבורים. הם מדברים, אבל בפועל הם רוצחים וכולי. אז לדבר זה זול. בסדר. הנוצרים אומרים שהאל אוהב את עמו ישראל. אבל מי זה עמו ישראל? זה הם. מה? כן, זה הם. בלטינית, ורוס ישראל. ורוס, ורי, באנגלית. הם עם ישראל. ומה אנחנו? מה זה בבושות? פסולת. קליפות. זהו.
הבעיה היא שהקליפות האלה, הן לא נרכבות. זה בעיה לנוצרים. אז ניסו לשכנע אותנו, לא הלך. להציק לנו, לא הלך. לרצוח אותנו, לא הלך. לגרש אותנו, לא הלך. לא רק שלא הלך, אלא הקמנו מדינה. ולא הם. איי, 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 איי. הרצל הלך לאפיפיור. אתה מוכן לעזור לי להקים מדינה? לא. עשה הכל שלא תוכלו להקים מדינה. ואם תקימו מדינה, אני אמלא אותם מיסיונרים כדי לנסר אותם. אגב, כשהרצל נכנס, הוא לא נתן לו יד. אמרו לו, אני נתת יד לאפיפיור, זה לא מנומן, אני אומר, לא אכפת לו, הוא לא נתן יד. עד כאן טיול נוצרי, אבל עכשיו עזוב את הנוצרי. אגפה, זה לשמה. זה נדיר אצל בני אדם. זה קיים אצל אמא. יש לה תינוק בבטן, שגורם לה הקאות ובחילות, ואוהבת אותו. למה? מה יש לה מזה? בשבילו. אחר כך היא יולדת, כואב. בשבילו. אחר כך הוא יונק כל רבע שעה. בשבילו. אחר כך הוא ילד קטן בלבל במוח מהבוקר עד הערב. בשבילו. אחר כך הוא ילד גדול, או יותר מבלבל. ככל שהוא גדל, הוא יותר מבלבל ומציק וזה. היא אוהבת אותו. בשבילו. האבא הוא לא כזה. אנג'ליקה, הילד שלך בוכה. מדויק. שלה, לא שלו. מה, אני ילידתי הוא? קחי אחריות. אם כן, המדרגה הגבוהה זה לאהוב בלי סיבה. אדם עושה דברים בלי סיבה? כן, לשמה. כמובן, זה לא סותר. מדרגה ג' לא סותרת מדרגה ב'. ומדרגה ב' גם לא סותרת מדרגה א'. קראתי בספר אחד, אבל אני לא מאמין לסיפור הזה. לכן לא הביא, על הרב ציודה. לכן לא הבאתי אותו בספר, שכחתי שמו, רבינו. כשהרב ציודה ישב שבעה על אשתו, שתקו, ככה הלכה, וחיכו שהוא ידבר. ומה הוא ידבר? יודעים מה הוא ידבר. אשתי הייתה צדיקה, אשתי... לא. הוא אמר, אשתי, היית כל כך יפה. כולם. זה כל מה שהוא אמר. נתקרקמו פניהם וחשבו, הזקן הזה, מרוב צער, הוא מקשקש. יצא החוצה הרב אחד, הרב מרדכי כהן, כתב הרבה ספרים, אמר לבן שלו שבא איתו, תזכור את זה כל החיים. הוא לא אמר מה שחיכו ממנו שיאמר, הוא אמר מה שהוא הרגיש באמת. לא יודע. סיפור מופלא, אבל לא העזתי, צנזרתי, לא הכנסתי לסיפור הזה. יכול להיות שמדרגה ב' לא סותרת א', וכל שנה ירצאית היה בוכה. אמרתי לה לא לצאת מן הבית עם דלקת ריאות.
היית עובדת סוציאלית. באב, בגשם ובקור, היית הולכת. באמת מדלקת ריאות. גם אמו של הרב סעודה מתה מדלקת ריאות. דלקת ריאות זה לא סלח. שאתה דלקת ריאות, מת. עכשיו דלקת ריאות. פעם לא הרגשתי טוב. עייף. בלי תיאבון. שלחו אותי לצילום. אתה רואה את הצילום? כן. נו, מה נו? לא מבין כלום צילום. אתה לא רואה את כל השחור הזה? כן, שחור בריאות. יש לך דלקת ריאות. טוב. כדור, גלופ גלופ, אין דלקת ריאות. נס. כדור גדול. גדול. טוב, כי זה מחלה גדולה, זה כדור גדול. וזה נגמר, דלקת ריאות. נחזור לענייננו. אם כן, כל שלושת המדרגות הן בסדר. גם לאהוב בשבילי. כן, אני בן אדם, מה עשיתי רע? גם לאהוב בשביל שנינו. כן, נכון, מה? אני נותן, אני מקבל. חברים. מדרגה הכי גבוהה, אני אוהב בשביל השלישי. לפעמים צריך את המדרגה השלישית. כי השני הוא באמת מעצבן, זה משהו, משהו. ומעשה, באיש זקן, 80, אמר לאחות בקופת חולים, סליחה גברת, את יכולה לגמור איתי, אני ממהר. מה הוא ממהר בגיל 80? לאן אדוני ממהר? לבית חולים. מה, אתה צריך להגיע לבית חולים? לא, לא, לא. אשתי בבית חולים. מה קרה לה? אירוע מוחי. אוי ובוי, מתי זה קרה? לפני 30 שנה. מה? אז מה קורה לה? שוכבת בלי הכרה. אז מה אתה עושה? יושב לידה כבר 30 שנה וסועד אותה. היא מכירה אותך? בוודאי שלא. אבל אני מכיר אותה. סיפור אמיתי. הרבה פעמים סיפרתי את הסיפור הזה לאנשים שזה קרה להם. נהנעו את בראשם ואמרו, כן, כן. אני מבין את הסיפור, אני מבין את הסיפור. זה אהבה רק מתנה. בלי לקבל. כן? מי ש... רואה את עצמו? שהוא אנוכי. מישהו אנוכי שלא התחתן. איך אדם מתקן לא להיות אנוכי? כמו כל דבר. התקפת קרקע אוויר. אוויר, ללמוד. לא להיות אנוכי. איפה לומדים את זה? בתורה, במשנה, בגמרא, ספרי מוסר, ספרי אמונה. מלמדים לא להיות אנוכי. קרקע, להתנהג, לא באנוכיות. איפה לומדים את זה? בפנימיה צפופה. בפנימיה צפופה, ולא נוחה. אמרתי לראשי הישיבה, לא לתקן את הפנימיה. תשאירו פנימיה זבל, כדי שילמדו מה זה לתת. לא שומעים. לא שואלים, זה מייאש, זה מייאש. על כל פנים, אז בפנימיה צפופה, אדם לומד לא להיות אנוכי. זה קרקע, מעשי. אין בזה קיצורי דרך. ללמוד ולקיים. אדם מקיים, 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 פועל על המידות. אבל הוא גם יכול ללמוד כשהוא מתחתן. מתחתן, לומד לא להיות אנוכי. זה לא מפריע אם אדם נהנה מבת הזוג, מתעלף מרוב עונג.
זה לא מפריע. הדרמה מצידי. אבל לזכור שזה רק תחנה א', תחנה ב', תחנה ג'. יפה אמר אריסטוטלס. אומנם אריסטוטלס לא מזכיר את המדרגה השלישית, אבל הוא, הרמב״ם כן. מה זה הרמב״ם? פרקי אבות. אהבה שאינה תלויה בדבר. אהבה דוד ויונתן. שכל אחד אהב את השני, ומזה רק הפסיד ולא הרוויח כלום. אז אנחנו מברכים את החתן הנחמד, שיזכה לכל המילים האלה ביוונית, ויגיד דבר תורה.